מצטרפים אלינו לתרגיל גדוד נמר. התרגיל שאנחנו מבצעים לגדוד מדמה מתווה צפוני של לחימה פה באזורי רמת הגולן והצפון אל מול גזרת לבנון. במהלך התרגיל ינוע תנועות ארוכות וליליות, יבצע ירי מורכב, מסך אש מתגלגל, ירי של עשרות פגזי, ומיד בסוף האימון הוא יחזור לתעסוקה בעוטף ירושלים בקלנגיה לבצע את המשימה המאוד מורכבת וחשובה שלו, שעד כה הוא מבצע אותה בהצלחה מדהימה. החדש אתה בונה אותו, וגם עוד 40 מחזורים יזכרו את הצוות הראשון ולא יזכרו את הצוות שלו. אני הולך ברחוב, אני מרגיש יותר גאה בעצמי שאני עושה משהו.